אומרים שהיה פעם איזה גוי אחד שהיה איש רוחני, שהיה, היו מדברים עליו, שהוא סמל של ענווה. ענווה. ועד כדי כך שהגויים היו כל כך משפחים אותו, אומרים הוא יותר גדול ממשה רבנו שלכם. טוב, נודע הדבר לתלמיד חכם אחד. הוא הלך לבדוק אם באמת הוא ענב כזה גדול. אז הוא הלך אליו, הוא קיפל אותו באיזה עירת כבוד, וכל דבר, ורואה שהוא מתייחס את כל בן אדם מאוד בעדינות, יפה. ואז הוא אמר לו לגוי הזה, תשמע, אני, יש לי שאלה לשאול אותך. כן, בבקשה, אני, מי אני, שאני, אני לא יודע אם אני אוכל לתרץ, אבל בבקשה, נשמע את השאלה. אז הוא אמר לו, תראה, בתורה שלנו כתוב שמשה רבנו היה ענב מכל האדם מעל פני האדמה. לכאורה זה טעות. הנה, אתה יותר ענב ממשה רבנו. אז הוא אמר לו, אדוני, אני, זה קושיה באמת חזקה. אמר לו, הרב, תודה רבה, אמרת לי את התירוץ. קושיה באמת חזקה. אומרים שהיה פעם בחור אחד שהיה רווק. והזמן עובר עוד שנה ועוד שנה, והוא נשאר רווק. יום אחד הוא הלך לראש הישיבה שלו ובכה לו, תראה הרב, אני נפגש כל הזמן, לא הולך, לא מצליח למצוא קלה. אמר לו הרב, תשמע, אתה יש לך הרבה מעלות. לכאורה, למה אתה לא מוצא? אני אגיד לך למה אתה לא מוצא. אתה בחור גאוותן. אתה חושב את עצמך מי יודע מה. אתה חושב שאתה כלי לשלמות. אתה חושב שאתה חכם, שאתה יפה, ואתה ככה, ואתה ככה, רק דברים טובים אתה חושב על עצמך. עכשיו, כשאתה נפגש עם אישה, אתה מתחיל לבדוק מה החסרונות שלה, ואז אתה מוצא שנגיד אפילו חיסרון אחד, היא לא מושלמת, אני מושלם, איך אני אקח אישה לא מושלמת. אז אתה השם, הכל בגלל הגאווה שלך. אתה רוצה להתחתן? תלמד ענווה. אמר, טוב, בסדר, כבוד הרב, הלך לקח אורחות צדיקים, לקח ספרים שמדברים על גאווה, ולמד, ולמד, למד, עד שהוא הגיע למסקנה, ברוך השם, הורדתי את המידה הרעה הזאת, מעכשיו אני בסדר. טוב, ואז הציעו לו שידוך, הוא נפגש, הוא חוזר מהפגישה, והוא עושה חשבון, הוא אומר, אני, היה לי הרבה מעלות, אבל עכשיו התווסף לי עוד מעלה, אני גם ענב. אני גם ענב, אז מה, איך זה יכול להיות? זה לא מתאים לשידור. כן? זאת אומרת שהדבר הכי הפוך מענבה זה אדם שאומר אני ענב. נכון?